אז שירות טכני, שלום שאול, לשירותכם. שירות טכני, שלום שאול, לשירותכם. שנייה אחת. הגעת לשם. תקשיב. הוא התקשר לנטוויז'ן, תקשיב. נוחר. היה לי את זה כבר. אני יודע, הוא חכה, תשאר אותו איזה 5-6 דקות. לא לנסות להעיר אותו? בטח המענה האוטומטי, אז הוא כנראה לחץ. דבר כזה? לא, זה לא מעניין, כמה זמן הוא ימתין לכם? לא הרבה. לא, תלחץ. תלחץ על זה רגע. לא, זה. 30 דקות חיכה. אני עכשיו 38 דקות, ומודל של הוט לא מסונכרן. כן, חרם עליו. אבל העברתי אותו לשלוחה קצרה. חרם עליו. אז מה, להישאר איתו 5-6 דקות? למה? מה אתה לחוץ? תארגן את הזמן, מה אתה לחוץ? שנייה. אני אתייעץ עם הבמה. איזה במה, אחי? עם ההיא. אין שם אף אחד, מה אתה דפוק? כן. יש לי פה את קוראים לו, את יובל. אנחנו ביום שבת, כולו בחוץ, אונליין 20 דקות. פתאום הדפוק הזה מתקשר לאחמד. אני עושה... אתה עושה לי, מה אתה... אני עושה מידע לבזק ביום שבת 20 דקות אונליין. כולם בחוץ בכלל, אורי, אחי, תאכל בצד. הלו. נוחר. תעביר את זה לבשיר, אתה מוכר, תעביר את זה. איזה דפוק את השאול, אני מת עליך. הלו. אחד היציבים השאול. שלום. תתעורר, הוא יקום עליו. מדבר שאול מנטוויז'ן. איזה עצבים ייגבל עליך, הערת אותו עכשיו. תגיד לי בבקשה כשזה יקרה, בסדר? עזוב אותך, שאול, אל תעסק בשטויות. התעורר, אני מדבר איתו. אבל לא, אתה עייף. בסדר, אין בעיה, אני אעיר אותו. תעיר אותו קצת, תחזיר, תוציא, תחזיר. תרים את המחשב, תוריד. תרים, תוריד. תגיד לו שהקלטנו את החרופ שלו, מחר זה ביוטיוב. איך השאול הזה. לא, זה הלקוח. דבר כזה עוד לא אני ראיתי. נפל עליו באמת לקוח, עד 2 בלילה הוא איתו. עכשיו הוא ערני אחי, הוא לא צריך קפה וזה.